ברוכים הבאים, אנחנו היום בפודקאסט עם עורכת דין אלינה דנקנר, אני עורך דין תומר שילה, אני מתמחה בגביית חובות, ואלינה, אותה אני מכיר כבר מספר שנים, היא מומחית בנושא נזיקין, עם דגש על נכי צה"ל, שזה תחום שמאוד מאוד מאוד היום חשוב לאור המלחמה ותוצאותיה העצובות, ואנחנו נעשה שיח של שאלות, נוכל ללמוד כל מיני דברים מיוחדים מאלינה. אלינה, תודה שהגעת אלינו. תודה שהזמנת אותי, תומר. עכשיו, רציתי לשאול שאלה עקרונית. בן אדם שנפגע, חייל או מול משרד הביטחון, הוא חייב עורך דין בטיפול? למה חיילים לא יכולים ללכת לבד להתנהל מול משרד ביטחון, סליחה? אז זו שאלה שעולה המון. רוב החיילים, גם המילואימניקים וגם החיילי חובה, כשהם נפצעים במהלך השירות או בגלל השירות, הם נאלצים לפנות למשרד הביטחון. תחילה, אחרי הפציעה, הם מרגישים מאוד עטופים, כי משרד הביטחון באמת בהתחלה, מרגע הראשון של הפציעה, מאוד מאוד דואג להם. זאת אומרת, יש קצין נפגעים שמגיע ומתשאל, ויש עובדת סוציאלית, וכשהם יוצאים מבית החולים, אז אפילו נציג עובדת סוציאלית של אגף השיקום פונה אליהם ואומר, תקשיב, אני פה בשבילך לכל מה שאתה צריך, אני אעשה לך את כל הפעולות ואני אעזור לך מול משרד הביטחון. והם באמת מרגישים כאילו זה נכון, אבל בפועל הם בסוף לבד. וכשאתה לא מכיר את כללי המשחק, וכשאתה לא יודע מה באמת צריך לעשות, אתה בסופו של דבר מוצא את עצמך מול שוקת שבורה של בירוקרטיה, ואתה לא יודע מה לעשות. ומי שלא מתמחה בתחום וחי אותו ונושם אותו ביום יום ומכיר את הבירוקרטיה הפנימית, פשוט בסופו של דבר סובל. כי הדברים לוקחים הרבה זמן. משרד הביטחון זז לאט, כי מה לעשות? יש לו מעט מאוד משאבים והמון המון פצועים, במיוחד מחרבות הברזל. ולכן אם אתה באמת רוצה לקבל את המקסימום של המקסימום, אתה חייב מישהו שמכיר את כללי המשחק. ולמזלם של החיילים, לרוב הם לא מכירים, כי זו פעם ראשונה שהם נפצעו ונאלצים להתמודד מול המערכת. והם לבד. ולכן הם לא חייבים את העורך דין, אתה יכול לעשות את הפעולות לבד, אבל אתה הרבה פעמים עושה נזק ללא כוונה, ובסוף אתה נשאר כאילו בלי התנאים ובלי הזכויות שאתה צריך אותם. אז יכול, אבל זה לא כדאי בסופו של דבר. עדיף שיהיה מישהו שמכיר את העולם הזה. הבנתי. עכשיו, מה הכי חשוב לעשות או לדעת לפני שמגישים את התביעה למשרד הביטחון? למה אסור לתת למשרד הביטחון או קצין נפגעים למלא את התביעה במקומך לעזור לך? אז בדרך כלל כשהחיילים נפגעים הם מגיעים לבית החולים, או גם אם לא מגיעים לבית החולים, יש בסוף מישהו מטעם משרד הביטחון שתמיד עוזר לך. בדרך כלל זו בחורה מאוד צעירה, זו חיילת שהיא בקושי שנה וחצי בשירות, והיא אומרת לך, בוא אני אמלא לך את הטופס. לכאורה זה נורא פשוט, היא ממלאה טופס במחשב ושולחת את זה לאגף השיקום, והיא שולחת את התביעה למשרד הביטחון. אבל זה מאוד מאוד בעייתי, הן לא עושות את זה מתוך הבנה, הן לא באמת יודעות מה המשמעות של כל סעיף וסעיף שממלאות, מה נסיבות האירוע, מה האיברי גוף שנפגעו, האם יש דוח אירוע. זה דברים שהם לא יודעות לעשות כמו שצריך, כי מה לעשות, אין זמן להכשיר אותם לדבר הזה. וכשאתה לא עושה את זה כמו שצריך, זה מתחיל לקום. משרד הביטחון מלכתחילה מקבל את הדבר הראשון שאתה נותן לו כטעות קטסטרופלית, ואחר כך ללכת ולתקן את זה, זה אסון. אז לא, תעצרו הכל, תבקשו למלא את זה לבד, עדיף אפילו בבית עם ההורים, ומצב אולטימטיבי כמובן זה עם עורך דין. אז בניגוד לפציעות גוף רגילות, ששם יש חברת ביטוח, והמבוטח ברור לו שחברת הביטוח היא נגדו, והמטרה שלה היא לא לשלם לו, לשלם לו כמה שפחות, פה אין להם כזו מטרה באמת, אלא פשוט גורמים לו ברשלנות לפגוע לו בסיכון של התביעה, כי הוא לא ימלא את זה נכון, ושולחים אליו מישהו שלא מכיר, כדי שיעזור לו כאילו מבחינה מקצועית, למרות שברור שהוא לא יודע ולא מבין מה צריך להיות רשום שם. זה בערך הדברים. פחות או יותר כן. משרד הביטחון הוא לא, קודם כל הוא גם גוף שמבטח, זה גם כמו חברת ביטוח, אבל העניין הוא אחר. משרד הביטחון, התפקיד שלו הוא לבדוק את הקשר הסיבתי, זאת אומרת כל עוד הוא לוקח עליך את האחריות אין לך בעיה, אבל כדי שהוא ייקח את האחריות עליך ויגיד אוקיי, אני האבא ואמא של הפציעה שלך, צריך להראות פה שרשרת של אירועים, שהרבה פעמים היא נופלת בין הכיסאות, כי מה לעשות, הקצינות האלה הן באמת צעירות, הן לא יודעות איך לעשות את זה בצורה הנכונה, ובסוף הן עובדות במשרד הביטחון, הן לא עובדות אצל המבוטח, לכאורה החייל הפצוע. כן, אז למרות שאין להם אינטרס כספי למשרד הביטחון לא לקבל תביעות, איך אומרים, המערכת היא צריכים להיעזר בעורך דין. עכשיו, איך העבר של הפצוע מסכן אותו? צריך להיזהר בבריאות, בדיבור על הבריאות, על המצב הרפואי שהיה לפני הפציעה?
כן, אז מי שמכיר את המשפט, כל דבר שתגיד ישמש כנגדך, אז במקרה הזה מול משרד הביטחון זה נכון כפליים. אנשים הם נורא תמימים, לוחמים עוברים ערבי עיבוד בכל מיני ריטריטים ומדברים בהם בצורה נורא חופשית, ומדברים כן, וכשהייתי ילד, וכשהייתי בתיכון, ונכון, כבר בתחילת השירות היה לי לא בסדר, והרגשתי לא טוב עם עצמי, וכו'. משרד הביטחון, הדבר הכי חשוב שהוא בודק זה הקשר הסיבתי של הפציעה, באופן ישיר לאירוע שקרה. וכאשר אתה מכניס אלמנטים מהעבר שגם הם היו יכולים לגרום לאותה פציעה, משרד הביטחון עוצר הכל ואומר רק רגע, יכול להיות שלא אני הייתי בכלל אחראי לאירוע, יכול להיות שזה הפציעות שלך מגיל 12. ולכן צריך נורא להיזהר כשמדברים על כל מה שקרה לפני הפציעה. עכשיו, מה קורה, הנושא היום שמדברים עליו כל הזמן זה הנושא של הלומי הקרב. איך בכלל